יודע, טוב, אני מניח שאתה אומר, טוב, למה אני רוצה לסבול? למה לא? הוא שואל שאלה פשוטה, למה הוא רוצה לסבול? זאת אומרת, הוא מניח, כי תראו, כל מה שאנחנו מדברים פה זה על בסיס מה שדיברנו כבר פעם. זה כאילו תמיד המשך של דברים קודמים. עכשיו מה שאנחנו דיברנו פעם זה שכל בן אדם יש לו גם רצון ליהנות אבל לא עד הסוף, הוא כאילו לא רוצה ליהנות יותר מדי, הוא רוצה להשאיר גם קצת מקום לבעיות. אז הוא שואל למה אתה רוצה לסבול. עכשיו איפה, למה השאלה לא נכונה? כאילו על מה היא מבוססת, על איזה הנחה? לא, אתה מניח לא, זה שאתה רוצה לסבול נגיד שזה עובדה. אתה שואל למה אני רוצה לסבול, זה כאילו הדיפולט שלי הוא לא לסבול, למה אני רוצה לסבול, כאילו תביא לי סיבה טובה למה שאני רוצה לסבול. אבל אולי הדיפולט שלך זה לרצות גם לסבול וגם ליהנות. אולי אם לא היית רוצה לסבול, היינו שואלים למה הוא לא רוצה לסבול. אתה שואל למה אני רוצה לסבול, מה ההיגיון בזה? אבל אפשר להגיד הפוך, למה, לא, למה שלא אתה רוצה לסבול? יש לך מנגנון. שחלק מנו רוצה לסבול, חלק מנו רוצה ליהנות, וחלק מנו לא אכפת לו. יש את הראשון שלא אכפת לו, יש צד אחד רוצה ליהנות, צד שני רוצה לסבול. זה שלושה. הגיוני? אבל אין דוגמה, אני מבין מה שאתה אומר, עדיין זה נראה... אתה שואל למה שאני רוצה לסבול, זה כמו לשאול, אתה יודע למה אתה רוצה לסבול? כדי שתוכל ליהנות אחר כך. אבל למה, ומי, למה אתה צריך לראות אחר כך? זה כמו לשאול למה מלכתחיל אתה רוצה משהו בכלל. אני אתן לך דוגמת קיצונית. בא בן אדם וכשתמת, מנסרים אותך, ואתה אומר, אני רוצה. זה... אתה רוצה את זה בכל מקרה? לא הבנתי, מה אתה שואל? מההתחלה. מי אמר שאתה זה שרוצה לסבול? לא הבנתי, מה אתה שואל? כאילו, אני לא אומר לך על סבל בשביל להרגיש טוב, או בשביל למלות של להרגיש את הרצון בזמן. מה סבל? סבל! אז מה אתה שואל? למה אני רוצה לסבול ב-80%? אני אתן דוגמה ספציפית. עכשיו אני מנסרים אותי, אתה אומר, אני רוצה. אוקיי, עכשיו אנחנו מדברים על משהו אחר. אנחנו מדברים על בן אדם שסובל ממש כאילו, ואנחנו אומרים שכל מה שקורה לך אתה רוצה. אז קודם כל עובדתית, מי אמר שאתה רוצה? אז אם אתה בודק, אני, זה... כשמחובר למציאות, אז אני רוצה את זה. תראה, מישהו רוצה את זה, נגיד שעכשיו מנסרים אותך. מישהו רוצה את זה, המציאות רוצה את זה, נכון? עכשיו, אם אתה אומר אני, אתה מתכוון למציאות, אז מי רוצה שינסרו אותך? אתה. זה סגור. עכשיו, למה שתרצה? זה מאותו סיבה שהמציאות רוצה רצונות. אחד, כי ככה היא רוצה, ולא צריך סיבה נוספת. שתיים, כי נדפק, אבל אני לא דפוק. זאת אומרת, שאם אתה לא בעצם... חבר העני שלך שהוא בעצם העני יש לו מציאות, אז תכלס אתה לא יודע לא רוצה. לא, אבל אף על פי כן, גם אתה אישית, אם מנסרים אותך נגיד, ואתה חווה את זה, זה סימן שאתה לא לגמרי לא רוצה את זה. נכון. כי אם לגמרי לא היית רוצה את זה, לא היית יכול לחשוב על זה. זאת אומרת, אתה, יש בתוכך חלק שממש לא רוצה את זה, אבל יש חלק שאומר אף על פי כן. כי אם בכלל לא היית רוצה את זה, אז לא היית יכול לשאת את המחשבה. ואז אם לא היית יכול לשאת את המחשבה, אז לא היית קיים. חייב שאלה קטנה ביניים פה. אם אני סובל זה לפני אליי. אם אני סובל זה, אז זה מעיד על זה שאני רוצה את זה? אז אני אסביר לך בעיקרון. כל דבר שקיים בעולם, אתה גם רוצה אותו וגם לא רוצה אותו. וגם שווה כלפיו. שווה הכוונה לא רוצה ולא לא רוצה. כאילו גם כל דבר, שולחן, גם לא אכפת לי, אם יש לו על שולחן, גם יש סיבה למה אני רוצה, גם יש סיבה למה אני לא רוצה. עכשיו בסוף, מי מחליט אם תאכל או לא? מצד אחד לא אכפת לך אם אתה אוכל או לא, מצד שני אתה מאוד רוצה לאכול, מצד שני שלא בא לך לאכול. מי בסוף מחליט מה אתה עושה? מה שאתה רוצה יותר. אבל אין מצב שאתה רק רוצה להיות בריא, או רק לא רוצה משהו. אין דבר כזה. עכשיו מה הטיעון אומר? שאם נגיד חותכים אותך, אתה לא רוצה את זה, אבל אם לגמרי לא היית רוצה את זה, זאת אומרת, אם היית אומר, אני שונא את זה שחותכים אותי, כל כך שונא את זה, עד כדי כך שאני לא יכול לשאת את המחשבה הזאת, אז לא, לא היית יכול לשאת אותה, אז היית מת. כי היית, דוגמה, נגיד בכאב, אם מחייבים לך כאב פיזי, יש רב כאב.
אם עברת אותו, אתה אומר עד כאן. כאילו הגוף, כאילו אומר עד כאן, לא יכול לסדר את הכאב, לא, מהבית ההכרה. אני שואל משהו יותר פשוט. כן. אם אני סובל, אני שותף לסבל? אתה תמיד שותף לסבל. אני מרגיש אותו. כן. השאלה היא תמיד הזמנתי אותו. מהבית מסוים, אתה מזמין עליך את הכל תמיד. אז אני יכול גם למנוע את הסיטואציה שנקלטתי לה. מהבית מסוים, אתה גם יכול למנוע את הכל תמיד. דרך הרצון שלי, כי אין לי שליטה בקורסה שנופלת עכשיו, אבל הרצון שלי מאוד רוצה שהיא תפסיק שם. זה דוגמה. אין קשר לקורסה. אז זה מה שאני רוצה להבין את הנקודה. אז פה, אז פה, אז פה, אז פה אנחנו מדברים על משהו הרבה יותר גדול. דוגמה, אתה אוכל כי אתה רוצה, אתה לא אוכל כי אתה לא רוצה. זה ברור, זה הגיוני, יחסית. מה שאנחנו מחדשים פה, שגם מה שעכשיו בקורסה נופלת, זה איכשהו קשור אליך. מה קשור אליי? אה, קשור. זה שעכשיו מצאו באיראן שדות גז, זה קשור אליי? איך זה קשור אליי? תסביר, איך זה קשור אליך? השאלה היא, כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? מה זאת אומרת? אם יש, נגיד, אתה בורג בתוך גלגל של רכב, והרכב עושה תאונה. עכשיו, מי עשה תאונה? הבורג או הרכב? הרכב, לא הבורג. זה קשור אליי. אה? אז זה לא ברכב. זה יפה, אז מהצד שאתה אומר אני, אתה מתכוון בורג. מה זה קשור אליי? זה הפגוע שנכנס בו. אבל מצד שאתה אומר, אני הרכב, אז אני נכנסתי בו. תבין, עכשיו, מצד שאתה אומר, אני, אתה מתכוון לזה, אני, זה סופי, אין עוד, כאילו זה אני וזהו, או מה שאני חושב וזהו, או המשפחה שלי זה אני וזהו, אז אני לא קשור למה שלשמש שזורחת בבוקר. אבל מהצד שאתה אומר, אני, אתה מתכוון, אני, כאילו, כי בסופו של דבר, אתה חלק ממשהו. אתה חלק בתוך פאזל. עכשיו שאתה אומר אני, אתה יכול להתכוון או אני החלק, או אני הפאזל. זה שני מילים נכונים. או אני האצבע, או אני הגוף. כאילו, האצבע יכולה להגיד אני אצבע, יכולה להגיד לא, אני גוף. יכולה להגיד אני חדר, אני כדור הארץ, אני היקום. עכשיו, בוא נגיד שעכשיו הבורסה נופלת, מי גורם במרכאות לבורסה ליפול? המציאות. אלוהי, מה שאתה רוצה, לא משנה. המציאות עושה שעכשיו בורסה תיפול. עכשיו, מצד אחד, אני גורם לזה, מה פתאום? אני פה. ואם אני זה, אז מה זה קשור אליי שבורסה נופלת? למרות שאיכשהו בעקיפים, תמיד איכשהו ימצאו שזה קשור אליך, הצבעת מישהו שזה, בסוף איכשהו בלופ זה יגיע לבורסה. אבל בעיקרון, אם כשאתה אומר אני, אתה לא אומר אני זה רק הקטן, מה שנקרא להיות אלוהים, בהבנה להיות אלוהים, הכוונה שאתה חווה שאתה הכל. אז אם אני הכל, אז אני גם אחראי לזה שהבורסה נופלת, בעיקרון. אז גם אם קורה לי דבר רע, זה אני רוצה להיות שזה יהיה קיים, ושזה יקרה לו דבר רע. זה כאילו גם הבימאי, וגם בתוך, אתה גם הבימאי של הסרט, טום וג'רי, ואתה גם טום וג'רי. תבין? עכשיו נגיד, ג'רי קורא לו משהו. מי רצה? אז תלוי, למי אתה מתכוון? אם אתה מתכוון, אני רק הדמות בסרט, לא אני. לא, אתה אומר, לא, אני זה הבימאי. אבל אתה שניהם, אתה גם מי שאתה, ואתה גם הכל. אתה מצליח לדמיין את זה? אני מצליח לדמיין את זה. עכשיו, ולכן, כל מה שקורה לך, בפרספקטיבה מסוימת, פרספקטיבה מסוימת זה אף פעם לא כרצונך, כי אף אחד לא שואל אותך מה קורה לך. גם כשאתה אוכל, אתה לא יכול להתנגד לזה. בא לך מחשבה, תאכל. אתה אוכל, מה אתה יכול להגיד? לא. עכשיו, יהיה אש. יש לך מחשבה לברוח. אתה יכול להתנגד? אתה לא יכול להתנגד. כי כדי להתנגד, אתה גם צריך שיהיה מחשבה שאומר לך להתנגד. נגיד שבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני יכול לעשות, גם אם אני רוצה, אני יכול לעשות אחרת. אבל כדי לעשות אחרת, אתה צריך לרצות שיהיה אחרת. כאילו, מישהו צריך להגיד לך, תקשיב, צריך להתנגד. כאילו, אתה בתכלס, אתה לא יכול לעשות כלום מהבית מסוים. כי אתה פועל לפי מה שאתה רוצה, ולא אתה מחליט מה אתה רוצה בסוף. אומרים לך, תרצה, תפעל. אין לך, כאילו, אתה לא בחרת לדעת שאתה קיים, לא בחרת לרצות, וכו'. אבל זה מהבית אחד. מהבית שני, אתה בוחר הכל. כי אתה בוחר הכל. מעדיף את ההיבט הזה. אני מעדיף עכשיו. עכשיו, מה החיסרון בהיבט הזה? אתה מעדיף את ההיבט הזה. אני מעדיף את שתי היבטים. אם אתה תהיה רק בפרספקטיבה שאני עושה הכל תמיד, אז לא יהיה לך שום דינמיקה של רגשות. כי תמיד יהיה לך טוב. או אפילו גם לא יהיה לך טוב. כי אם אני עושה הכל תמיד, אז אף פעם זה לא נגד רצוני. אף פעם לא טוב לי, אף פעם לא רע לי. אתה מסכים לי? יפה, לכן, מה הבנת? עכשיו תסביר מה הבנת. שזה הבנת. יש,
בשביל להבין את הפתרון, אני צריך להתחיל את הבעיה. אוקיי, ומה הבנת? שגם להיות הבורג על החוץ, לראות עצמי גם כבורג קטן ולחוץ שם במערכת, נותנת לי בסופו של דבר לביים את המערכת. יש לך עוד אופציות, כי אם אתה רק הרכב, אין לך, אתה לא יכול לחוות את זה מהפרספקטיבה של התנודתיות. אם אתה רק זה שעושה הכל, אז איך אני יכול להתאהב, איך אני יכול לסנוא, איך אני יכול לכעוס, איך אני יכול לדעת לזה. זה מאוד מתאים, כשמסתכלים על אנשים שהתחילו מאפס, הגיעו למשהו בדרך כלל, אנשים שגם באמת האגף חיים שלהם, וההצלחות שלהם, לא רוצה להיכנס לשם, אבל זה משהו שהוא די עקבי בסך הכל, כי יש להם הרבה, הם היו הבורג, והם הוסיפו עוד בורג, והם נהיו גם הגלגל והציר, ולאט לאט הם יצרו את הרכב שלהם, עם הברגים שבפנים. בדיוק. כן, אבל צריך את כל החלקים. כן, זה דוגמה לזה. נכון. כי אם נגיד, הבוס נולד בוס, אז הוא אף פעם לא הצליח ליצור עוד ארגון, כי הוא לא יודע בכלל איך זה עובד מלמטה. עכשיו, אחי, באידיאל, זה שגם תהיה בוס, אבל גם תהיה בשטח. כאילו שיש לך את שתי הסתכלויות, גם את ההסתכלות הרחבה של הארגון, וגם את ההסתכלות מהפרספקטיבה של העובד הזוטר.